לא הפעלנו את זה אף פעם. עשינו ואנחנו לא הפעלנו את זה כמו שאתם אומרים. כן, אבל נחליט זה בתוך מהארץ, נחליט זה נותן לך הכל. מה שם זה לא נותן? מה זה נותן שזה לא נותן? אתה לא צריך לשלם על כלום, אתה לא צריך לשלם על תרופות, אתה צריך לשלם על מומחים או גינקולוג או פרקטולוג או לא משנה מה, ופה אתה צריך לשלם, רק המשפחה זה בחינם. את שילמת באמת? לא, הלכתי. נפולי שילמת? בטח ששילמתי. היא לא לקחה לכסף, לא? פעם ראשונה לא לקחה, פעם שנייה כבר לקחה. על המעבדה היא לקחה, הלכתי לעשות אולטרסאונד, אז עלה לי 100 יורו. כמה עולה מחדים חודש? זה לא לחודש, זה לדעתי 300 ומשהו דולר בשנה. זה כמעט פי 3 ממה ששילמת. כאילו, אני לא אומר, אני לא נגד זה. טוב נכדים, כן. אם קורה משהו בזה, צריך יותר אפילו לחשוב. למה הוא אומר לך לחזור אחורה? נו באמת. לא הלכתי נכון. לא הלכנו נכון, לפי הווי זה היה מאוד נכון. ולא שמנו לב שהזמן אפילו עולה. מעצבן. כי אי אפשר לדעת, לפנות ימין או שמאל, אתה יכול לדעת. לא כדאי לעשות את זה. גם הוא נסע מהר. נכון. למה לא יכול לעשות את זה עוד חצי מטר יותר רחב, אני מבין? אפילו לשים את זה עוד קצת, זה לא שאין מקום. יש חצץ פשוט במקום זה. כי זה בטח נורא ישן, לא יודעת למה. למרות שגם אם זה ישן, למה זה מצדיק את זה? כשאתה עושה את זה עם אישה זה בעיה, כי היא מפחדת. לא, זה פלטור, היא עושה את זה לאט, אבל גברים עושים את זה מהר. נכון. כמו שהייתה אישה, היא עושה ממש לאט. כן. סתם הגדרנו גבר לשקטים, גם אני גבר וגם אני מלית. אבל אתה ממש מגדל אותו שלך וזה לא יכול לרדת לשוליים. גם לא זה שלי הייתי נסע, זה לא נכון. כן. אני אוהבת אותו, זה ממש. אז ככה זה לאמא. אם ככה רוצה פה חדש. כן, צד אחד בא לי, ככה זה לאמא, צד שני. לא, אם היא תקנה, כמובן שלא. יש לו אותו, למה לקחת? לא, אם היא תחליט שהיא קונה אותו חדש. כן, האוטו זה הוא כיפי, אבל הקושי שלו יהיה לי בתל אביב יהיה לי קשה איתו, כי קשה יותר לחנות אותו. זה האוטו שלי גם באיזשהו מקום. כן, נכון. אבל האוטו זה כיפי, הוא מפנק, הוא... כן, הוא רחב. הוא רחב. כן, כן, יש לו... נסיעה בו היא כזאת נעימה. הוא שותה את יד הדלק? לא. לא. בטח. זה לא טוחן דלק, יש לה דווקא מנוע... סתם עושים את זה עכשיו של 6 דקות.